רוצה? אני רוצה ללמוד לחקור מה אני רוצה. אני יודע שיש לי תחושת רצון, וכל פעם מתלבש על זה שם אחר. פעם זה זה, ופעם זה, ופעם זה. אוקיי, הוא שואל שם ספציפי. אבל יש רצון בסיסי שהוא בלי שם, ויש רצון, ואחר כך יש שם שמתלבש על זה. אתה יודע את זה? כן. אז מה השאלה? הוא שואל שאלה בסיסית, הוא שואל איך בן אדם יכול לגלות מה הוא רוצה. יכול להיות שהוא רוצה לרצות. הוא רוצה לרצות, יקבל את זה. אבל הוא כבר רוצה. הוא כל מה רוצה לרצות, הוא יקבל דבר אחד, הוא רוצה את הדבר הבא. הוא רוצה לדעת מה הוא רוצה. הוא לא רוצה שדבר מוגדר. וואלה, שנייה. אני לא חוזר בי. הוא לא רוצה דבר מוגדר, הוא רוצה שכל הזמן יהיו לו רצונות ויקבל, יקבל, יקבל. רגע, שנייה, שנייה. הוא שואל, הוא אומר שלום, אני רוצה לדעת מה אני מחפש. מה התשובה? הוא לא יודע מה, הוא אומר, אני יודע שאני רוצה משהו, אני לא יודע מה. אז איך הוא יכול לדעת מה הוא רוצה? טוב, רעיונות. נו. כן, מה שאתה רואה, יש לי רעיון. איך הוא יכול לברר מה הוא רוצה? הוא רוצה, הוא רוצה. מה הוא לא רוצה? מה אתה לא רוצה? גם לא רוצה זה רצון. כן, הוא אומר, גם אני אגיד מה אני לא רוצה, אני אבל לא יודע למה אני לא רוצה את זה. מה הבדל? אני לא רוצה לאכול את זה, כן רוצה. זה כמו להגיד, אני רוצה את היש או לא רוצה את היש, זה אותו דבר הפוך. עכשיו, למה אתה מתחיל? למה? תקשיב. נתת דוגמה של החוק. רגע, רגע, אחד לפעמים. אם אתה רואה, אתה רואה, אתה רואה. הוא יכול להסתכל על התחושות שלו ולראות... לראות איזה תחושה הוא מתחבר יותר. מה? ולראות איזה תחושה הוא רוצה. לא, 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 הוא יכול להסתגל על תחושה מסוימת, תחושה אני כועס, ואז לקשור עצמי למה אני כועס, ואז הוא יבין, אני כועס כי אני רוצה את זה, או כי רציתי משהו ואיזה. אבל אז הוא רוצה לדעת, אבל למה רציתי את זה? מה באמת אני רוצה? לא, הוא לא אומר למה רציתי, הוא רוצה לדעת מה הוא רוצה. אז אני אומרת שהוא... לא, הוא יודע מה הוא רוצה, אבל הוא רוצה לדעת מה הוא רוצה בהם. רצון זה משהו מאוד אסטרקטי, אבל תחושות מסוימות יכול לשאול את עצמו, היום, אני עכשיו עצוב או אני כועס? להתחיל להגיד למה אני כועס, ואז מתוך זה להגיע בעצם למשהו שהוא רצה. הוא כבר הגיע לזה, הוא כבר הגיע לזה. אבל הוא רוצה לדעת מה יש עוד יותר עמוק. הוא רוצה לדעת מה הדבר הראשון שלפיו הוא פעם מרגיש טוב, פעם מרגיש רע. תראי, תקשיבי משהו. אם נגיד עכשיו הייתה פה שריפה, נגיד, הייתי שופך עליך מים, היית אומרת תודה רבה. אבל אם יורד גשם ושופכים עלייך מים, זה רק גרם מאוד, אוקיי? עכשיו, מי מחליט בסוף אם תרגיש טוב או רע? לפי מה שאתה רוצה. אם אתה רוצה את זה, זה טוב. אם אתה לא רוצה את זה, זה רע. זה מאוד פשוט. עכשיו, השאלה היא זה מי מחליט אם תרצה את זה או לא תרצה את זה. זאת השאלה הבסיסית. כי אם תדע מי מחליט אם אתה רוצה או לא רוצה, אז אם זה בשליטתך, אז אתה כבר יכול לשאול אם אתה מרגיש טוב או רע. ישעיהו ליבוביץ' מתייחס לנושא הזה של רצון, ואומר שהרצון אין לו סיבה. זאת אומרת, הרצון עומד בפני עצמו, זאת אומרת, אתה גם לא יכול לחקור את זה. אם הוא בלי סיבה. הרצון הוא משהו שהוא בפני עצמו, אין לו שום סיבה, לכן אנחנו גם... אם הוא בלי סיבה, אבל אם הוא בלי סיבה, אז אין משמעות לחפש להיות מאושר. כי אם זה בלי סיבה הרצון, ואתה סובל כשאתה לא רוצה, ואתה לא רוצה בלי סיבה, אז אתה סובל בלי סיבה. אין טעם לחפש להיות מאושר. אם הרצון הוא בלי סיבה, כי אם הוא בלי סיבה, אז מה אני מחפש? זה לא תלוי בי בכלל, זה בלי סיבה. מה שהתקבלה אמרה בעצם שאין לי שום בחירה? לא משנה, היא אמרה בלי סיבה. אם זה בלי סיבה, היא לא חושבת שזה בלי סיבה. גם הוא לא חושב שזה בלי סיבה. אם זה בלי סיבה, אז אין משמעות לשום דבר בכלל. אז אין משמעות ללאכול, כי אם תרתי מי עליך טוב או לא, זה תלוי בלי סיבה. אז מה זה משנה אם אתה אוכל? גם אין משמעות. מה? טוב, בוא נתחיל מההתחלה. בוא נתחיל מההתחלה, תקשיב מההתחלה. אתה שאלת שאלה פשוטה? למה לא? למה לא? מה רע בזה? למה אני צוחק? אני גם אני סתם צוחק, אני לא צוחק, אני רציני. תקשיב, בוא נתחיל מההתחלה. איך בן אדם מברר מה הוא רוצה? איך הוא מברר? אמרת לה שאם היא תדעה מה היא רוצה, נגמר סיפור. נכון. שזה דרך אגב בשורה טובה. שזה בשורה טובה. למה זה בשורה טובה? מכיוון שאני גואל. כי אם תדע מה אתה רוצה, כי יש כאלה שיכולים להגיד לך, אם תדע מה אתה רוצה, אז תדע מה לעשות כדי להשיג את זה. אני אומר לך לא, אם תדע מה אתה רוצה, אז קיבלת את מה שאתה רוצה. נגמר החיפוש. נגמר החיפוש. רק תבין מה אתה רוצה, סיימנו. מה אתה רוצה במובן של מי מחליט אם תרצה או לא תרצה. זה הכוונה מה אתה רוצה. אוקיי. דוגמה, את זה אני רוצה, זה טוב לי. את זה אני לא רוצה, זה רע לי, נכון? זה בזה תלוי הכל. אם אני רוצה את זה, זה טוב. אם אני לא רוצה את זה, זה רע. בזה תלוי הכל, נכון? עכשיו, השאלה היא זה מי מחליט אם אני ארצה או לא ארצה. זאת אומרת, מה אני רוצה שלפיו אני מחליט? תקשיב, תקשיב, אני רוצה את זה, ואז אני אחליט אם זה טוב או רע ביחס למה. כאילו, ביחס למה אני מחליט אם אני רוצה או לא רוצה.
זאת בעצם השאלה. מי מחליט או לפי מה? ביחס למה? איך מתקבלת ההחלטה? איך מתקבלת ההחלטה אם אני רוצה או לא רוצה? אז זה לא מי מחליט שאמרת. לא משנה, אותו דבר. מי מחליט הכוונה? מה מחליט? איך מחליט? מה קורה שם? שאני אומר אני לא רוצה. למה אני לא רוצה? למה אני לא כן רוצה? מה החליט שאני רוצה או לא רוצה? זה אותו דבר, זה לא משנה. מי החליט הכוונה? גם למה הוא החליט? איך הוא החליט? מי גרם לו להחליט? נגיד, מי החליט אלוהים? ומי החליט לאלוהים להחליט לי שאני ארצה? אותו דבר, זה לא פתר כלום. אם אתה מדבר על מי החליט, אז יש שתי אפשרויות. או מי שהחליט הכל במקום. מי החליט הכוונה היא, שאני אומר להבין מי החליט, אני לא מתכוון להגיד, הוא החליט. לא. מי החליט הכוונה? שאתה מצליח לראות את התהליך מהמקום הכי רחוק, הכי עמוק שאפשר, שאי אפשר לראות יותר עמוק. אומרת, אם אתה אומר, הוא החליט, אז והוא יודע, עכשיו אתה צריך לראות את הדברים מנקודת המבט של זה שהחליט. לראות את הדברים מנקודת המבט הראשונה. זאת אומרת, אם לדוגמה, רגע, זאת אומרת, אם לדוגמה, נגיד, אני רוצה משהו כתהליך של סיבה ותוצאה, בגלל שלפני המפץ הגדול קרה משהו, נניח שזאת הסיבה, אז אתה צריך להבין ולמה זה קרה ככה ולא אחרת. למה אז? בדיוק. לפי מה הוחלט, או מה היה שם? האם זה היה רק אקראי, רק סיבתי, גם סיבתי, גם אקראי? לא סתם אומר המפץ, גם זה איזה סוג של מפץ וקראת הרצון. נכון. אתה צריך, כשעולה בך רצון, אני רוצה X, שאתה אומר אני רוצה X, מה שאתה רואה זה את הסוף, את ה-X. אתה אומר אני רוצה, מה אתה רוצה להגיד? באפלה. שמה אתה מדמיין את הבאפלה? אתה מדמיין את מה שקרה בהתחלה של התהליך? מבחינת הרצון יש סוג של מפץ גדול לפני שהתחיל הרצון. לא, מפץ גדול הכוונה היווצרות התחלת התהליך. תקשיב, אני מסביר לך. ביחס לרצון. אני מסביר לך. אתה אומר, אני רוצה באפלה. אני לא רוצה להתחייב להגיד את זה. לא רוצה להתחייב. תפסת אותי, עכשיו תקשיב. כשאני רואה שאתה מסתבך, אז אני פשוט רוצה, אומר את מה שאני רוצה להגיד, והתסבוך את העלה מעצמה, תקשיב. בן אדם אומר, אני רוצה באפלה. עכשיו, באנלוגיה, בן אדם אומר, אני רוצה זוגיות, אני רוצה כסף, אני רוצה להתפטר, אני רוצה להתגרש, אני רוצה, לא משנה מה הוא רוצה, אוקיי? עכשיו, אתה אומר, אני נגיד רוצה באפלה. מה שאתה רואה בראש, אצלך, זה את אני רוצה באפלה. אתה רואה את הבאפלה, אתה מדמיין אותו. אבל אתה גם מדמיין מה קרה לפני שרצית את הבאפלה, או שאתה מדמיין רק את סוף התהליך. כאילו יש כאילו, יש אני רוצה ופלה. מה הסוף? הבפלה. מה יושב לך בראש? הבפלה. מה אתה יודע על הבפלה? מה אתה יודע על אני רוצה? אבל זה לא שהוא יודע רק על הבפלה. לא, אני לא מתעסק עם זה. רק אל תגיד לי כלום. יפה. בדיוק. עכשיו, שאני אומר להבין מה אתה רוצה, פירושו, מה היה לפני אני רוצה ואפלה? מה זה רוצה? יש אני רוצה ואפלה, מה יש אחד לפניו? למה אני רוצה? מה יש לפני אני או מה ש... אתה צריך, שאתה אומר אני רוצה ואפלה, לראות מה קרה לפני אני רוצה ואפלה הזה. מה היה שם לפני? לפני אני לא רציתי ואפלה. רציתי משהו מטור. לא, לפני כן רציתי... לא, יש ציר זמן, יש ציר זמן. אני לא רוצה ואפלה, אני כן רוצה ואפלה. אבל מה יש מתחת שאומר, עכשיו אתה רוצה, עכשיו אתה לא רוצה, עכשיו אתה רוצה חצי, עכשיו אתה רוצה. מה מניע את התהליך? אולי זרם של רצון חסר תכלית, חסר שם. המילה אולי היא מילה נחמדה, אבל כשאתה אומר אני רוצה ואפלה, אתה צריך, כמו שאתה רואה את הוואפלה, הנה ואפלה. שאתה מה היה לפני. לא, אין אולי, אתה צריך לראות, כמו שאתה רואה, הנה. כמו שאתה רואה בעין שלך, אתה רואה את הוואפלה, אתה צריך לראות את מה שהיה לפני אני רוצה, את מה שיש בעומק שלו. אוקיי. סבבה, אני רוצה להרגיש טוב. מה? אני רוצה להרגיש טוב. ומה יש לפני אני רוצה להרגיש טוב? ומי החליט שאני רוצה להרגיש טוב ירצה את הוואפלה? זה לא משנה. זה זיכרון. שתי שאלות. איזשהו זיכרון שהוא... הוא לא סתם רוצה וואפל פתאום, זה משהו מתוך חוויה בעבר. ולמה כרגע הוא רוצה את הוואפלה? כי הוא רוצה את החוויה של העבר. ולמה הוא רוצה את החוויה של העבר? אבל הוא רוצה לדעת מה הראשון. עכשיו אני רוצה להגיד שני דברים. אנשים אומרים... אתה בטוח בזה? סגור על זה? אוקיי, אם אתה סגור על זה... אם אתה סגור על זה... זאת אומרת שאם אתה אומר למישהו אני רוצה ואפלה, והוא לוקח לך אותו, אז אתה מבין שהוא לקח לך כלום. ככה אתה אמור לחבוז את זה. זאת אומרת שאם אתה בא הביתה, ואתה רואה שאין כלום,
למה לא? כי לקחו לך כלום. אתה אומר, זה כלום בכלל. לא, יש שם כלום אחרון. לא נכון. למה לא? אני אומר שאני רוצה באפנה, עולה לי עכשיו מחשמה, אני רוצה באפנה. ולפני המחשמה הזאת לא היה לי כלום. או הבסיס של המחשמה הזאת זה כלום. כלום. אני לא יודע מאיפה זה הגיע, פתאום בא לי להגיד, אני רוצה באפנה. רגע, ואיך מכלום, ואיך מכלום נהיה שאתה רוצה באפנה? ולמה דווקא באפנה? אז תתחיל לדעת. זה מה שאני מסביר לך, תדע. אנחנו תכף נסביר. באת לברז, פתחת את הברז, לפעמים צץ לך בראש שאתה רוצה... בוא תענה את זה לי. מהעבר? מהעבר הוא איכשהו מקשר את פתיחת הברז עם ופלה. הוא זוכר בתור ילד קטן. לא, זה אתה מסביר איך קפץ על הראש אסוציאציה של ופלה. בדיוק. בוא ניקח דוגמה ממך. אתה עכשיו, מה אכלת? אכלתי בישלי עם שני בישלי. יפה. עכשיו נגיד... הוא איש של מודעות עצמית. הוא במודעות עצמית למה הוא אוכל. הוא אפילו סופר. טוב, עכשיו תקשיב, בוא נגיד שאתה אוכל את הביסלי. רגע, תעצור, עכשיו יפה, החזקת. לא, חכה רגע, תעצור, קח אחד ביד, קח. עכשיו יש לו אישור. עכשיו תקשיב, עכשיו נגיד, אתה אומר, אני רוצה את הביסלי הזה, דוגמה. למה אתה רוצה אותו? אני רוצה אותך את הביסלי הזה. למה אתה רוצה אותו? כי הוא מלוח. כי הוא מלוח. ולמה אתה רוצה מלוח? כי בא לי לך משמלוח. ולמה בא לך לך משמלוח? זה עושה לי טוב. ולמה זה סורבטור? לא יודע, לא עושה לי טוב. יפה, אז אתה הגענו, אני לא יודע. אז רגע, אני רוצה... יש איזה איזון כימיקלי בגוף. ולמה יש איזון כימיקלי בגוף? כדי לשמור על... כן, אני אשאל... כי הגוף צריך את ה... אם היא אמרה איזון כימיקלי, נגיד שזה איזון. אצלך, קחי בפלה. והמשעת שם... מי שאני עכשיו גם אמרתי. יש להם תירוץ לסגור את הדיאטה. אוקיי. את רוצה לאכול את זה? אני אשכן. למה את רוצה לאכול את זה? כי בדיוק ירדו לי המלחים בדם, והגוף שלי מרגיש... יש לי שמונה חילה. את רוצה לאכול את זה, או הגוף שלך מחליט לאכול את זה? הגוף שלי מחליט לאכול את זה. ואת רוצה לאכול את זה? זה מתרגם להיות רצון שלי. את רוצה לאכול את זה? מי זה אני? לא יודע, מי שאת חושבת שאת, לא יודעת, יש לך רצון, יש לך רצון, אתה רוצה, לא אני, זה בכלל הגוף רצה, לא קוראים עליי. יש לך להגיד יש רצון, אני לא יכולה כאילו להגיד, לעמוד ממש מאחורי המילה, המשפט, יש לי רצון. אני אתן לך דוגמה, מתי את חושבת שאת רוצה. אם נגיד את מגיעה הביתה, מגיעה הביתה, ואת באת להפוך מרחוק. מה את אומרת? אני רוצה... שזה לא יש שיחבו את האש. מי רוצה ש... מי רוצה שיחבו את האש? אני. את רוצה. זה את רוצה. אם הוא מחבל שיגיד לך מה אכפת לך, זה לא את רוצה, זה הגוף רוצה. מה זה עניינך? כן, בשביל שלב זה יגיע לזה שהגוף רוצה. נו, אז מה זה אכפת לך? רגע, לך אכפת? שלא אלוקר. לך אכפת? כן, הגוף באמת אכפת לו שלא אלוקר. באמת הגוף. כן, הגוף הזה. כן, המטרה שלו לסרוד. הגוף הזה, הגוף הזה. כן. הוא, זה. זה עם הראש. מה יש בו? זה עם הראש. ומה זה קשור אלייך? כמה את קשורה לסיפור? אני לא יודעת מי זה אני. מה? לא יודעת מי זה. שאלתי אם את קשורה לסיפור. טוב, בוא נתקדם, תקשיבו, בוא נתקדם. בוא נתקדם, תקשיבו משהו פשוט. בכל מקרה, אני אומר, אני רוצה משהו... עכשיו יש פה שתי שאלות. אחד, למה אתה רוצה את זה? ואז הוא מגיע לי, אני רוצה את זה כי אני רוצה להרגיש טוב. עכשיו, אני רוצה את זה כי אני רוצה להרגיש טוב, זה לא קביל בשתי סיבות. אחד, מי החליט שתרצה להרגיש טוב? שתיים, מי החליט שתחשוב שטוב זה זה? אתה אומר, למה אני רוצה את זה? כי אני רוצה להרגיש טוב. אחד, מי החליט שתרצה להרגיש טוב? שתיים, מי החליט שתרצה להרגיש טוב דווקא ככה? אתה יכול להגיד, אני רוצה להרגיש טוב אחרת. ומי אמר שאם תקבל את זה, אז תרגיש לו בטוב, אולי תשאר. ואתה בדרך כלל, אתה גם יודע מראש, אם תקבל את זה, אחר כך גם להספיק לך, יותר גרוע מזה. יותר גרוע מזה. טוב, אז אני מסביר עוד פעם, התירוץ שאומר, אני רוצה את זה כי אני רוצה להרגיש טוב, יש עליו שתי שאלות. אחד, מי החליט שתרצה להרגיש טוב? שתיים, מי החליט שתרצה להרגיש טוב דווקא ככה? אתה יכול להגיד, אני רוצה להרגיש טוב? בלי זה. מי החליט שאתה... הבנו שאתה רוצה להרגיש טוב, אבל למה דווקא ככה? אבל אתה יכול להרגיש טוב אחרת? מי החליט שתרצה להרגיש טוב? ככה. יפה. אז בעצם השאלת המפתח זה... לא מי. מה קורה שם בתהליך שאומר, אני רוצה להרגיש טוב בצורת ביסלי? מה יש מאחורך? אני אמרתי שזה יעשה לך את מה שאתה מצפה. כן, אבל למה אתה מניח את זה? זה על העבר שלך. ואתה חושב שהוא נכון? אם לא היית יודע מה זה ביסלי, לא היית יכול לרצות ביסלי. בוא ניקח דוגמה ממך נגיד. רגע, אני רק רוצה להסביר למה השאלה הזאת בכלל חשובה. מה זה משנה למה אתה רוצה? מה אכפת לי למה אני רוצה? למה זה חשוב?
כי השאלה היא מה קורה אם אין לך את מה שאתה רוצה. אתם איתי? הלו, מפסת. אני אומר, למה זה משנה לדעת מה אתה רוצה? קודם כל, כי אתה יודע מה אתה רוצה, אולי תגלה שאתה לא צריך משהו אחר. עכשיו, דבר נוסף, השאלה מה אתה רוצה, היא הכי קשה, היא רלוונטית בעוד מקרה, מקרה של התלבטות. אם יש לך התלבטות, אם תדע פעם אחת מה אתה רוצה, אולי תדע גם איך להחליט. ודבר נוסף, אם קורה משהו שאתה אומר, אני לא רוצה את זה, אתה בטוח שאתה לא רוצה את זה? אולי יש משהו שאתה רוצה אותו, שאם היא תדע מה אתה רוצה, היא תראה שגם את זה אתה רוצה. כן, אני אומר, לא, לדעת מה אני רוצה, זה דבר בסיסי. כאילו, אתה חי פה בעולם, אתה קם בבוקר, הולך להשיג מטרות, ואתה לא יודע מה אתה רוצה. אתה כאילו יודע, אני רוצה להיות שם. מה אתה רוצה? אני חושב שיש מצב, אתה רוצה ביסטי, אתה שולח את היד, פתאום קופצת בחורה, רומה אומרת, אני במקום ביסטי. אז מה אתה עושה במצב כזה? מה אני... מה אתה רוצה? איך אתה מחליט? איך אתה מחליט? איך אתה מחליט? זה בעיה קשה. אז מה אתה מחליט? בדרך כלל ביסטי. מה אתה מחליט? מה אתה מחליט? הוא ממשיך את התנועה. לא יודע, אני ממשיך את התנועה. הוא ממשיך את התנועה. גם רע? אתה עושה טובה, יש פה ביסלי. לא, אתה מביא לה את הביסלי. יש לי שאלה. כן. אני רוצה הוא שואל משהו כזה, הוא אומר, נגיד שהמחשבה שלו אומרת לו, אני רוצה X, ואין לו את ה-X. עכשיו זה מכניס אותו כבר לאובססיה, אני צריך את ה-X. כי הוא אומר, אני לא יודע, אולי אם אני אשים את ה-X הזה אני אהיה מרוצה. כי אני עוד לא יודע, נכון? נכון. אז מה הפתרון? בוא תבין מה אתה רוצה. אם תבין מה אתה רוצה, אז תבין אם זה ייתן לך את זה או לא. אם לדוגמה תגלה שאתה רוצה משהו מסוים, אז לפי זה תוכל לדעת, האם כשיהיה לי את מה שאני חושב, אם זה יעשה אותי מרוצה או לא. אני אתן לך דוגמה. תן. אני עכשיו בלי בת זוג, כל הזמן חושב, איך בא לי בת זוג, בא לי בת זוג, אם שקר אותי, כבר מלא זמן, כן? עדיין אין לי את זה, לא יודע, אני אשיג, לא אשיג, אני אפילו לא יודע, אני לא יודע איך, לא יודע מה יהיה, כן? אבל זה כל הזמן אני חושב, אז עכשיו יש לי סיבה לחשוב על זה, כי כאילו אין לי את זה. כאילו, אולי אם יהיה לי את זה, אולי יהיה יותר טוב. יש ימים שטוב לי, הכל בסדר, אבל זה תמיד שם, כאילו, מה, עכשיו באמת... ולמה אתה רוצה בת זוג? כי אני רוצה אהבה. למה אתה רוצה? עכשיו שתי שאלות, אחד, למה אתה רוצה אהבה? שתיים, למה אתה חושב שאם תהיה לך בת זוג, יהיה לך אהבה? ככה נראה. אוקיי. אולי בגלל שראיתי את זה בחוץ שזה ככה. ואתה מאמין לזה אפילו. כן, יכול להיות שאני מאמין לזה. אולי אצלך זה לא יעבוד. היה לי מצבים שחייבים בזוגיות והיה לי כיף. היה גם רגעים שלא, אבל... ברור, אם היה לך רק כיף בזוגיות, היית נשאר שם. אני לא יודע מה להגיד לך, אתה מבין? טוב, בוא נתקדם בסיפור. בוא נתקדם בסיפור. השאלה הראשונה זה מה אתה רוצה? והתשובה לזה היא ש... מה אתה חושב התשובה? זה לא חשוב. אני רוצה להסביר עוד משהו. השאלה מה אני רוצה היא שאלה לכאורה. מה זאת אומרת מה אני רוצה? אם אני אוכל ביסלי, אז מה שאני רוצה זה ביסלי. מה שאני רוצה ביסלי. אבל השאלה היא יותר קשה. אתה אומר, אם מה שאני רוצה זה ביסלי, אז מי החליט לי שעכשיו אני ארצה במבה? כאילו מה, לא יכולתי להישאר על הביסלי? מי החליט, עכשיו אתה רוצה משהו אחר? מה הקטע? כאילו אם אני רוצה את הדבר, אז מה פתאום, אם אני אגיד שהמוגדר הוא המחויב, אז איך פתאום יש עוד מחויב? לכאורה אפשר להגיד, מה זאת אומרת? כל דבר הוא תכלית הדבר. אם אתה רוצה את הביסלי, סימן שמה שאתה כל כולך רוצה זה ביסלי. אוקיי, אז אם זה מה שכל כולי רוצה, אז מאיפה בא לי התחלופה של הרצון? מה פתאום רצון כלי משתנה מכל? אז זה אומר שלא אבסולוטית. אז אם התכלית היא לא אבסולוטית, אז היא ביחס למשהו. אם היא ביחס למשהו, אז מה הוא משהו שביחס אליו הוא משתנה? עוד פעם, אם מה שאני באמת רוצה זה את הביסלי, כמו יש כאלה אומרים, תחיה את הרגע, תתחבר לרגע, אבל אם מה שאני רוצה... אתה שרצה את הביסלי, ואתה שרצה את הבמבה, זה שני עתיים שונים, זה לא אותו דבר. אבל שני יודעים שזה לא נכון. אני לא בטוח. אתה בטוח, אתה בטוח. יש מציאות אחת שרוצה ביסלי? אתה מכיר אותה? אתה מכיר אותה? לא יודע. את עצמך אתה מכיר? שאתה מגיע הביתה, אתה אומר זה בית שלי? אני לא יודע, יש לי אשליה שאני... יש לי אשליה, שאמרת לי, התכוונת לקודם. לא, זה קומוניקט... אל תחנטרש אותנו. כשאתה אוכל ביסלי, אתה מבחינתך חווה את זה שגם אתמול אכלת ביסלי, ואתה אמרת את זה לפני שתי דקות. וזה עולה בשאלה שאתה נתן לו
טוב, נו. אם אני לא יודע מה אני רוצה, אז אולי זה לא אז אני מזה שרוצה בכלל. אולי? כי אם הייתי אני זה שרוצה, אני יודע מה אני רוצה. לא, אתה בטוח? אני לא יודע, אני אומר, יש לו שאלה. אם אני לא יודע מה אני רוצה, אז אולי זה לא מה שאני רוצה. ואם זה מתחלף, ואני לא החלטתי את זה, אז אולי זה משהו שמחליט, וזה בא לי. אבל גם אם תגלה שמישהו מחליט, תקשיב, אני רוצה לחזור מההתחלה. בוא נתקדם בסיפור, מההתחלה. מי שמחליט לך אם תהיה מאושר או לא, יש לו, קוראים לו שם, קוראים לו רצון. מה? הוא מציג לך? יש איזושהי שאלה, אני מתבייש לשאול. הוא רוצה בכוח שאני אשאל, לא, אני לא רוצה. היא מתביישת, מה אכפת לך? זה לא בושה, זה... זה עניין של בושה, כן, תגידי לו, אני מתביישת, אבל אני לא רוצה. למה לא, תגידי לו, כן, זה עניין של בושה, מה רע בבושה? מה רע בבושה? טוב, בוא נתקדם, עוד פעם. מי שמחליט לך אם טוב או לא, זה הרצון. בן אדם שרוצה להרגיש טוב, ההיגיון אומר שהוא יחפש מה גורם לו לרצות. יפה. עכשיו, איך פותרים את השאלה הזאת? אז אתה שאלת, עכשיו, בוא תשאל שאלה אחרת, למה אני לא אומר לך את התשובה? למה אני לא אומר את התשובה? אז תגיד את התשובה. אז מה התשובה? אז מה אני רוצה? חצי שעה אתה מושך את התשובה. כן. הבשורה רעה, יש בשורה רעה ובשורה טובה. הכל טוב. הבשורה, אצלך הכל טוב, אוקיי. אז הבשורה הרעה שלי זה שאני גם לא הולך לתת לך את התשובה. החיים יותר קשים ממה שנדמה לך. החיים יותר קשים ממה שנדמה לך. זאת הבשורה רעה. והבשורה עוד יותר רעה זה שאני גם לא הולך לתת לך את התשובה. אני רוצה להסביר למה כל תשובה שאני אתן לשאלה מה אתה רוצה ולמה אני רוצה את זה. לא משנה מה אתם. למה אתה רוצה? כי האורגניזמים זזים... ולמה האורגניזמים זזים? כי... ולמה זה? לא משנה איך... נרוץ קדימה... לא, לא נגיע לקצה. אז, אבל אתה אומר, טוב, אבל למה, אז מה אני עושה פה? אז מה אני רוצה? אוקיי? אז הבשורה רעה זה שאין איזה תשובה. שזה בשורה לא... שזה, האמת יש בשורות יותר רעות. אבל לא משנה. אין לי כוח להתאמץ לבשר אותם עכשיו. כי יש פה... למה תגיד לנו כבר בדיכאון? אין לי כוח, זה, בוא נלך לך כבר לתשובה. אין לי כוח, בוא נלך לתשובה, אני אסביר קצת הבשורה הטובה. הבשורה הטובה היא, ושגם אין שאלה. עכשיו, מה זאת אומרת אין שאלה? עכשיו, אני רוצה להסביר למה אמרתי שיש בשורה יותר רעה. מה עומד מאחורי האמירה שיש... איזה בשורה יותר רעה יכולה להיות מהבשורה שאין תשובה? איזה בשורה? אז יש בשורה יותר רעה, כי אם היינו מגיעים לדבר והיפוכו, הבשורה הכי רעה זה כשאתה יכול להוכיח שני דברים הפוכים. זאת הבשורה הכי רעה. אבל בוא נתקדם בסיפור. הבשורה הטובה היא שבסופו של דבר, זה לא משנה אם אני רוצה או לא רוצה, ולכן אין שאלה אם אני, למה אני רוצה. יש שאלה יותר טובה, שבסוף במלט תמות, אז זה לא משנה מה רצית. אבל שנינו יודעים שזה לא נכון, כי אם עכשיו יש מישהי שאתה רוצה אותה, היא אומרת לך, אני לא רוצה, אז זה כן משנה לך, אתה לא אומר, אני בסוף ימות, נכון? עכשיו, אחרי שאני אמות לבוא. אבל עכשיו זה משנה לך? עכשיו, אולי. אז מה, אז יפה. אז עכשיו זה משנה, אז בסוף אני אמות, אבל עכשיו זה משנה, משנה. אני לא מבינה מה הבעיה עם שני הפכים באופנים, למה אתה בסופו רע? כי אז אתה לא יודע מה לבחור. לא משנה, באתי להגיד שיש פה שאלה, השאלה שאמרתי שאין לזה פתרון, כי תמיד תהיה עוד דבר, היא לא פרדוקסלית עדיין. יש פה, כי יש, לא משנה, יש פה מורכבות בסיפור. בוא נלך לנושא, נושא פשוט. מצד אחד אין, מצד אחד אין תשוב, אין תשובה, מצד שני אין שאלה. עכשיו, עכשיו בוא נדבר על הנושא הזה. אוקיי? אוקיי. בוא נדבר על הנושא הזה. עכשיו עוד פעם, אז בוא נתחיל מההתחלה. אוקיי, בן אדם אומר, שלום רב, אני רוצה להיות מאושר. שלום רב, אני חושב שאם אני אשיג את זה, אני מאושר, האם זה נכון? לא משנה, סיפור. טוב, מה אתה רוצה? אני לא יודע מה אני רוצה. טוב, בוא נבדוק מה אתה רוצה. עכשיו הוא בא אליי, אני רוצה להרגיש טוב, רגע, אבל למה אני רוצה להרגיש טוב? ולמה אני רוצה טוב ככה או אחרת? כי אני רוצה שיהיה ברור, עוד פעם, מי שמחליט לכם תרגיש טוב או רע זה מה שאתה רוצה, אבל מי מחליט מה אתה רוצה? בכל מקרה זה מוביל אותנו ל... מה אתה רוצה? מי מחליט שאתה רוצה בכלל? מי החליט לי שאני רוצה? למה אני רוצה בכלל? מה, אני חולה לא רוצה, לא רוצה, עזוב אותי, לא רוצה, סאלה, לא רוצה כלום. למה אני אומר אני רוצה? אז למה אני אומר אני רוצה ולא עולה מרצון עליה? ותשאל את עצמך, מי מחליט לך מה תגיד? שאל אותך, אם הייתי רוצה לשאול אותך. אז אני אסביר לך למה אני לא נותן תשובה. אני מומחה בלהסביר שאלות. אין לי תשובות. זאת האמת המרה. עכשיו בוא נתקדם קדימה. אני מסביר. אין תשובה מוגדרת, מוגדרת, הנה, זאת התשובה. אין תשובה מוגדרת לשאלה,
יש תשובה מוגדרת אחרת, שאני תכף אגיד אותה, אבל היא לא הגיונית. התשובה לשאלה, למה אני רוצה לאכול ביסלי? תשובה, אין הבדל בין אני רוצה לאכול ביסלי, לאני לא רוצה לאכול ביסלי, לאני רוצה לאכול במבה. אין הבדל. אם הבנת את זה, אין שאלה למה אני רוצה לאכול ביסלי. עוד פעם. עוד פעם, קודם כל כך. ולמה, למה אני רוצה לאכול ביסלי? כל תשובה שלא תיתן, ולמה אתה רוצה את זה? ולמה ככה? ולמה ככה? למה? אין, לכן אין תשובה, הנה, זאת הסיבה. כל סיבה, ולמה ככה? למה? אין תשובה. אבל מה התשובה בכל זאת? אז מה התשובה? הנה, אין תשובה, ניתן את התשובה. אבל התשובה היא לא הגיונית. אבל מה התשובה שלי? התשובה שלי זה, קודם כל, אוקיי, אני מבחינתי לא אכפת לי למה אני רוצה לאכול את הביסלי. אבל למה לא אכפת לי? מה, לא אכפת לך? אתה סתם סובל? יש פה משהו אחר. כי ברמה האבסולוטית, אין הבדל בין, אני רוצה, בוא נראה, המשפט אני רוצה לאכול ביסלי, איזה היפוכים יש לו? אני רוצה, לא, אני, יש אני רוצה לאכול ביסלי. יש אני לא רוצה לאכול ביסלי, אלא רוצה לאכול במבה. ויש אני רוצה לא לאכול ביסלי. הפעם, יש אני רוצה לאכול. יש אני רוצה, יש אני לא רוצה לאכול את זה. ויש אני רוצה לא לאכול את זה. עכשיו, באבסולוטי, אין הבדל בין אני רוצה לאכול את הביסלי, לבין אני רוצה לא לאכול את הביסלי, לבין אני לא רוצה לאכול ביסלי, אני רוצה לאכול את הפוח. אין הבדל בכלל. לכן אין שאלה למה אתה רוצה. כי השאלה למה אני רוצה את זה, היא בעצם מבוססת על זה שיש הפרדה בין אני רוצה את זה לרוצה את זה. אתה הבנת? אז אני אסביר. אם לבנת כלום, זה סימן טוב. הנה, עכשיו פעם ראשונה שמעת מה אתה אומר שכל הרצונות הם איזה הפרדה בעצם. השאלה למה אני רוצה לאכול ביסלי, או למה אני רוצה זוגיות, או למה אני רוצה להיות בריא, או למה אני רוצה לחיות, לא משנה, כל שאלה. היא מבוססת מהנחת יסוד שאומרת שיש הבדל בין אני רוצה לחיות, לאני רוצה למות, לבין לא אכפת לי לחיות על המות. הבדל ביני לבין הביסלי, כאילו יש בכלל הבדל בין דברים. למה אני רוצה? אז זה בדיוק ככה שאין שום מעניין. במקום הפנימי ביותר אין הבדל בין אני רוצה לאכול, לאני לא רוצה לאכול, לאני רוצה לא לאכול, לאני כן רוצה, אין, זה לא אין הבדל כבר, אז אין שאלה למי רוצה לאכול, למה רוצה לאכול. אז למה אתה מעודד לנסות להבין למה, אם אתה אומר שזה... אז למה אני מעודד, למה אני מעודד, לא אמרתי זה חסר משמעות, זה משמעות מאוד גדולה. שאין הבדל? זה מאוד משמעותי, כי אם אתה בא הביתה ואתה רואה שאין בית, ברור לך תקשיב, זה לא משנה כל כך, אתה לא באמת רוצה, זה לא משנה אם רוצה או לא רוצה, זה מאוד משמעותי. זה משמעות אחרת, לא? אם היית יודע שכל מה שאתה רוצה ואין לך, אין הבדל בין אם אין לך או אם יש לך או אין לך. מה, זה לא משמעותי? זה מאוד משמעותי. לא, אבל אתה אומר, אני רוצה ביסלי, ואתה אומר, אין לזה תשובה למה. לא, אמרתי, אין תשובה מוגדרת, הגיונית, לשאלה למה. כי אם אני אתן לך תשובה זאת הסיבה, אז למה לא אחרת? כל פעם שאני אלך, כל פעם שאני אתן לך תשובה הגיונית, כי X, למה X? אבל יש תשובה אחרת, שהיא לא הגיונית. ויש גם סיבה למה לחקור ולמה להגיע אליה ומה זה נותן. התשובה לא הגיונית אומרת ש... מה זאת אומרת? נגיד שמישהו שואל אותך, נגיד שמישהו שואל לך, למה אתה רוצה ביסלי? תגיד לו, למה אתה שואל? אז הוא אומר לך, אתה רוצה ביסלי, למה אתה רוצה ביסלי? אין, אני רוצה ביסלי. תגיד לך, רגע, אז למה קודם רצית במבה? מי החליט לך להחליף? תגיד לו, איפה התורה שאני מחליף? איפה ראית ההחלפה? איפה ראית ההבדל בין יש ביסלי לאין ביסלי? זה אותו דבר בכלל, מה אתה מבולבל? איך הגעת למסקנה שאני החלפתי? איפה ראית פה הבדל? אין הבדל. אין הבדל בין רציתי ביסלי, ללא רציתי ביסלי, לכן רציתי ביסלי. אז הוא יגיד לך, אתה מבין מה אמרתי? אז מה הוא יגיד כדי להראות לך שאתה לא באמת חושב שאין הבדל? הוא יגיד לך, אם אתה חושב שאין הבדל, אז איך הבנת את השאלה? אז איך הבנת מה שאלתי? אם אתה אומר שאין הבדל, אז איך הבנת מה שאלתי? אז אתה אומר לו, למה אתה חושב שיש הבדל בין להבין ללא להבין? אבל אם אופי נשאר... לא משנה, לא משנה. מה שאני בא להגיד, כן, מה אתה רוצה להגיד? רציתי לדעת שכאילו, אני לא יכול לפתח גם רצון לרצות את זה. כי זה כאילו, זה נשמע כאילו אני צריך להתעייף מטוב ולא טוב ולא טוב, ואז אני כבר לא אכפת לי כאילו מה. תסביר עוד פעם, תסביר. מה שאלת, מה אמרת, תסביר. כי אני לא יכול לרצות אפילו עכשיו, עכשיו כאילו אמרת לי, תשמע, יש מדרגה יותר גבוהה מזאתי, שם לא משנה כן או לא, הכל אחד, כביכול. לא משנה, יש או אין. כן. לא רק שזה לא משנה, זאת אומרת, אתה גם יכול להגיד אני רוצה.
וזה גם כן לא משנה. לא משנה. לא, אבל אתה יכול להגיד אני רוצה, אתה יכול להגיד הנה זה ביסלי, וזה אני, זה אני רוצה, זה אני לא רוצה, אבל זה לא משנה אם אמרת יש הבדל או אין הבדל. ביום שאני אגיע במוח שלי למחשבה כזאת שלא משנה לי שום דבר, אז אני ארגיש מפוחרר מכל ה... אתה תרגיש משהו אחר. זה לא רוצה בכל הדברים האלה. אתה תרגיש משהו אחר. מה אתה תרגיש? שאם אתה תרצה משהו ולא יהיה לך אותו, אז היום אתה מרגיש אני רוצה ואין לי. אבל אם אתה תגיע לזה, אז גם כשלא יהיה לך, אתה תרגיש אני רוצה ואין לי, אבל מצד שני אין הבדל בין יש לי ואין לי. גם אני רוצה ואין לי, אבל גם אני מבדל... סוג של אפתיות. גם אפתיות, וגם אכפתיות, וגם מה שאתה רוצה, הכל בפנים נכנס. תראה, אתה אומר אפתיות במובן לא טוב. לא, כי ביכול, בעיניי... אתה שבע רצון במציאות, מה שיותר טוב מזה. תראה, יש משהו שאתה רוצה ממנו בחיים שלך? כן. מה לדוגמה? האוטו שלי. האוטו, יפה. אתה אפתי לגבי האוטו שלך? לא. אבל אתה אפתי לגבי רכבים אחרים. נו, אז זה טוב או לא טוב? אם אתה אפתי כלפי דבר אחד, אז אתה רוצה את השני. אם אתה רוצה את זה, אז אתה אפתי כלפי האחר. נכון. אז אתה תמיד אפתי איכשהו. כן, אני אגויף. אה? כן, אני אגויף. זה בסדר. תסתכלו, בוא נסביר את זה עוד פעם. עכשיו, בוא נסביר את זה עוד פעם. אוקיי, בוא נסביר מההתחלה. מי מחליט מה אתה רוצה? בסופו של דבר, אין שאלה מי מחליט מה אני רוצה, כי אין הבדל בין רוצה ללא רוצה. אוקיי? מה אתה מבין? עכשיו למה אין הבדל בין רוצה ללא רוצה? אתה יכול להגיד לשקט? לעשות שיותר שקט שם? אורי, תומים רעש. תומה שלנו, אנחנו נכים בחוץ רגעת שלנו. טוב. טוב, אז אני מסביר עוד פעם. ברמה האבסולוטית אין הבדל בין יש לאין, ואז אין שאלה למה אני רוצה או למה אני לא רוצה או למה אני כן רוצה. אוקיי? זאת התשובה, זה ההסבר שממנו אין שאלה למה אני רוצה או למה ככה או למה יש או למה אין או מה יש או מה אין. פעם נזאת באחד... תסתכל טוב, לא רק שאין שאלה למה יש או למה אין, גם אין שאלה מה יש או מה אין. אתה לא תגיד מה זה שולחן, כי אין הבדל בין שולחן לכיסא, אז מה זה מה זה שולחן? ראית משהו שהוא לא שולחן? מה זה מה זה שולחן? עכשיו, איך מגיעים להבנה הזאת, איך אתה יכול להסתכל על המציאות מנקודת מבט שכשאתה אומר אני רוצה ביסלי, כשאתה רואה את הביסלי ואתה רואה כמו שאתה רואה את הביסלי, אתה רואה שאין הבדל בין רוצה ביסלי לבמבה. זאת אומרת, אני רוצה ביסלי, אתה כאילו רואה הנה זה ביסלי, זה במבה, זה יש, זה אין, אבל אתה רואה שאין הבדל בין שניהם. זאת אומרת, אין הבדל בין זה לזה ואני רוצה את זה. שזה שוגע, כן? אז מה? אבל אתה אומר, אני רוצה את זה, אתה אומר, אני רוצה ביסלי, אתה מגדיר, מוגדר, אני זה מוגדר, רוצה זה מוגדר, וביסלי זה מוגדר. ברור מה זה אני, ברור מה זה רוצה, ברור מה זה ביסלי. ובו זמנית, כמו שאתה אומר, אני רוצה ביסלי, כמו שאתה רואה את זה, אתה בעין שלך גם רואה את המקום שאין הבדל בכלל בין אני ללא אני, אין הבדל בין רוצה ללא רוצה, אין הבדל בין ביסלי לבמבה, אין הבדל בכלל. אין שום הבדל. אמרתי, אתה רואה את המקום שאין הבדל. עכשיו, למה אין הבדל? אז למה אין הבדל? אז התשובה היא כזאת, אין הבדל. תשאל מי אמר שאין הבדל, אז תגיד לי למה אין הבדל. העובדה היא שאין הבדל. גם יש הבדל וגם אין הבדל. התשובה היא שאין הבדל בין יש הבדל לאין הבדל. עוד פעם, אני רוצה ביסלי. אני אתן לך לראות את זה. תבוא סוף השיעור, אני אכניס אותך לחדר, תראה. וכבר שתי פגישות. שתי פגישות. אני אתן לך, אני אתן לך את התשובה. תמתין, הוא על ה-90 ויושב חזק. הוא בראש שלו בלילות. טוב, טוב, בואו נמשיך, בואו נמשיך. יש פה שתי פרספקטיבות. פרספקטיבה אחת אומרת, אני רוצה לשתות. זאת אומרת שזה שונה מלא לשתות. בואו אני אעשה בשביל המחשה. אני פה מחזיק כוס מים. יש אחד אומר, אני רוצה במבה. עכשיו, זאת אומרת, פה יש... טוב מאוד. תקשיב עכשיו, אין הבדל, אם נזרוק את זה עליך, נגיד אין הבדל בין זה לכלום. אוקיי, עכשיו תסתכלו. יש במבה, אין במבה. אוקיי, יש, אין. בפרספקטיבה החיצונית, אני, מה זה אני? אני ולא זה ולא זה ולא זה. רוצה, שזה רוצה, חיים, כאילו יש מבין. במבה, מבין מה אתה מבין, אני רוצה במבה. עכשיו, מה זה שונה? זה שונה מכלום. אני לא רוצה את הכלום הזה, אני לא רוצה משהו אחר.
אני לא בחוויה של אני לא רוצה, ואני לא בחוויה של לא אני, כאילו אני רוצה כבר. עכשיו, מה יש בעומק? בעומק, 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 מה שיש לפני אני רוצה במבה, יש שמה, אין הבדל בין אני ללא אני, זאת אומרת, זה אני והשולחן זה אחד בכלל, אין הבדל בין רוצה ללא רוצה, כאילו אם אני אומר אני לא רוצה, או אני אומר אני כן רוצה, זה לא שונה, ואם אני אומר במבה ביסלי, זה גם אותו דבר. איפה אתה? אני תכף אספר לך, חכה רגע, אני תכף אסביר לך. אבל זה לא אבסולוטי עדיין. זה לא אבסולוטי. באבסולוטי היותר עמוק יש משהו נוסף. באבסולוטי היותר עמוק יש משהו נוסף. יש, אין הבדל בין אני רוצה במבה לבין אין הבדל בין אני רוצה ללא רוצה. עוד פעם, הרוחניים לאיפה הגיעו, הם הבינו שאין הבדל אם אני רוצה במבה או לא רוצה במבה, ולכן בבוקר הם לא קנים ללכת לעבוד, זאת אומרת, לא משנה אם ישו הם. עכשיו, זה אנשים פרימיטיביים, לא התפתחו, אוקיי? עכשיו, המתקדמים יותר, בדרך כלל אנשים רוחניים, הם עוזבים את העולם. הם, אין לי כוח, אין לי זה, בסוף מתים, כל מיני סיפורים כאלה. אוקיי? בכל מקרה, מה שאני אומר זה משהו אחר. זה נקרא, יש ככה, יש נפרדות. אני רוצה במבה, ולא רוצה משהו אחר. זה נקרא נפרדות. יש אחדות. מה זה אחדות? אין הבדל בין אני רוצה במבה לבין אני רוצה כלום. אין הבדל בין במבה לכלום. זה נקרא אחדות, אבל זה נקרא אחדות שקרית. ומי שנמצא במחשבה שאומרת אין הבדל בין אני רוצה במבה לכלום, אז הוא לא עושה כלום. כי הוא נאחז במחשבה שאומרת אין הבדל בין יש להם, והוא נאחז בזה והוא נתקע שם. אני מדבר על משהו אחר, על מקום שאין... הוא נתקע, אם הוא הולך עם זה עד הסוף. הוא עוד לא הלך עד הסוף, כן. אם הוא הולך עד הסוף, אז הוא מגיע למקום אחר. למקום שאין הבדל בין אני רוצה במבה ולא כלום, ובו זמנית אין הבדל בין להגיד את זה ללהגיד אין הבדל בין זה לזה. עוד פעם, בן אדם רגיל אומר אני רוצה להיות בריא ולא רוצה להיות חולה. בן אדם רוחני אומר לא אכפת לי אם אני חולה או בריא, ולכן הוא בדרך כלל חולה. אוקיי? אני לא חושב שזה רע, הוא חושב שזה רע, כי הוא לא מרוצה מזה שהוא חולה, למרות שמלא, אין הבדל, אין הבדל, אין הבדל, אבל אני מתלמד. אתה מדבר על רמת הפוטנציאל בכלל לפי שהדברים נעלמו? אתה חושב שקיימות לאפשרויות? לא קשור לזה. לא, לפני הפוטנציאל ולפני הפוטנציאל. עוד פעם. יש פוטנציאל אחד, אני רוצה במבה. יש פוטנציאל שני, אני רוצה כלום. אני רוצה ביסלי. בסדר? זה שני פוטנציאלים. באחדות שלהם אין הבדל בין אני רוצה במבה ואני רוצה ביסלי. באחדות העמוקה יותר אין הבדל בין הפוטנציאל לאחרי. אני מדבר על רמת עומק, שאין הבדל בין אני רוצה במבה ואני רוצה ביסלי, לבין אין הבדל בין רוצה ללא רוצה. גם שאלה גדולה זה בסדר. אני מרגיש שעכשיו מה שאמרת, עשיתי כל החלטות, עכשיו אני עושה מה שאני רוצה, והכל בסדר. אז מה השאלה? לא, אין שאלה, אני רק מבדל את מה שעכשיו אמרת. למה אתה מבדל? אבל לא ממני. רגע, תתרכזו טוב. מה הוא אמר? הוא אמר שלפי מה שהוא חווה ממני, אז לפי מה שאמרתי, אתה... מה הוא אמר? לא משנה אם אני הולך לעשות עכשיו שאני מבדל. נכון. אז למה שאלת? אז למה, אז מה אתה שואל? כאילו, לא, אני אומר, כאילו, דילית עלי, כי זה יכול. אז מה אתה שואל? אני לא שואל, אני מבדל. מה אתה מבדל? לא, זה בא ממך, אז אני כאילו הרגשתי את ה... אתה רוצה לדעת אם זה נכון? ברור שאני רוצה. יפה. אני רוצה שזה יהיה נכון. אם אתה רוצה לדעת אם זה נכון, זאת אומרת שאתה לא בטוח שזה נכון. לא, זה בא ממך. אה? זה בא ממך. אני אסביר עוד פעם. תקשיב, אתה פספסת משהו בסיפור. זה יהיה בסדר גמור אם תהיה פושע. בתנאי שלא יהיה אכפת לך שיזרקו אותך לכלא. בדרך כלל פושעים זה אלה שלא אכפת להם שיזרקו אותם לכלא. אוקיי, זה הסיפור. אכפת לך שיזרקו אותך לכלא? אז אל תהיה פושע. אבל זה לא משנה. אם זה לא משנה, אז זה גם לא משנה מה אתה שואל. אז למה אתה שואל? אם זה לא משנה לך כלום, אז למה אתה שואל בכלל? אז אין שאלה. אם באמת לא משנה לך יותר כלום... לי משנה. אה, משנה לך. מה שאני מבין ממך זה לא משנה. לא, אז אתה פספסת משהו בסיפור. לא, כביכול לי משנה. אז אתה פספסת משהו בסיפור שכולם פספסו אותו, לא רק אתה.
הוא מה שחשוב זה שהוא לא פספס את התה, הוא כל כך רציני. אתה כל כך רוצה לדעת מה קורה איתך שזה בזה אתה מתרכז. תקשיב, אני אחר כך אסביר לך גם איך להגיע למה שאני אומר אותם. רוב האנשים חושבים שאני מנסה לומר שאין הבדל בין חי למת, אז ברכב, בכביש, תעצור באמצע, תדרס, לא משנה. זה מה שאנשים חושבים. עכשיו, אני מתכוון למשהו יותר גרוע מזה. אני מתכוון לזה שברכב באמצע הכביש תמשיך לנסוע שלא ידרוס אותך, אם אתה לא רוצה שהוא ידרוס אותך, אבל שבחוויה שלך, מבחינתך תחווה, כאילו אתה רוצה שהוא ידרוס אותך ושהוא דרס אותך. זאת אומרת שגם תהיה בנפרדות, זאת אומרת שגם תבדיל בין יש להם, ושגם בו זמנית, בחוויה שלך, זה כאילו אין הבדל בין יש להם. הרוחניים, עוד פעם, הרוחניים הם הכי מסכנים. למה הם הכי מסכנים? כי הם לומדים שאין הבדל בין יש להם, אין הבדל בין חי למת, אבל הם כל בוקר מפחדים למות. אז מה זה אומללים? כי הם חושבים שזה אין הבדל, ובכל זאת הם מפחדים. זה עוד יותר גרוע. הם כאילו לומדים שהכל זה מחשבות, ובכל זאת הם מזדהים עם המחשבות. עוד יותר עליהם. הרוחניים בורחים למקום של האחדות השקרית. הם אומרים, אין הבדל בין יש לי לאין לי, והם כל בוקר מתלוננים למה אין להם. זה הסיפור. עכשיו, אני מסביר משהו אחר. אני מסביר, אין הבדל בין יש להם, כאילו, קודם כל, יש הבדל בין יש להם. רגע, אם את לא מתלוננת, זה גם עדיין... אתה פגשת אחד שלא מתלונן? יפה. כולם מתלוננים שאני מתלוננים על משהו. כולם מתלוננים על משהו. עכשיו, אני מסביר עוד פעם. מצד אחד, יש הבדל בין יש להם. מה זאת אומרת יש הבדל בין יש להם? אבל זה לא מסביר לך, אבל כל פעם אתה יודע למה אתה לא מבין? אתה יודע למה אתה לא מבין? כי אתה עסוק בלשתות תה. אני שמעתי את יש הבדל בין יש להם. טוב, טוב. לפחות 900 פעם. 900? 900? 900 בערך. בפעם האלף תבין. חכה עוד 100. תקשיב, מסביר לך עוד פעם. מה אני יכול לעשות שאתה סתום? מה לעשות? אז אני צריך לעסוק. אולי תופס. אם עכשיו אתה מנסה להדביק משהו לקיר, לא נתפס, עוד פעם, עוד פעם, עד שיתפס, עד שבסוף יהיה חור ויכנס. זה נבדק. כן. אני מסביר עוד פעם. זה דוגמה פשוטה שמבהירה את זה. יש דוגמה, כל דבר, כל דבר. יש לך יד, יש לי יד. כן. זה משנה אם יש עוד אין יד. אם זה משנה? כן. למי זה משנה? לך. זה פשוט משנה. יפה, זאת בעיה חמורה, למה? כי בלילה שאתה ישן, אתה מפחד שלא יהיה יד. לא, בלילה לא חשוב. אתה מבין למה אני מתכוון, נכון? אז אני מסביר לך... אם אני הבנתי או לא הבנתי. יפה. אז אני מסביר לך עוד פעם, תקשיב, מצד אחד, בעולם שלנו אנשים אומרים שיש הבדל בין מה שיש למה שאין, יש הבדל בין יש מיד לאין מיד, יש הבדל בין חולה לבריא, יש הבדל. עכשיו, בעולם של הרוחניים אין הבדל בין יש לך, אין לך. אין הבדל, אומרים יש, אין, הכל טובה, בסדר? בעולם שלי אין הבדל בין האין הבדל, היש הבדל. ואז הכל לטובה? לא, ואז אין הבדל כבר לטובה, לרעה. גם, לא, גם מצד אחד זה טוב וזה רע, וגם מצד שני אין הבדל בין טוב לרע. ואין הבדל בין שתי התפיסות עצמם. אבל הפטנט הוא לחוות את זה, לא מספיק רק לדעת. מצד אחד, כן, עכשיו בוא נעבור כבר לסוף הסיפור, ואיך אתה יכול לחוות את זה ולראות שזה וזה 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 וזה. זה נתת תשובה. אז אני אתן לך את התשובה, אבל איך אפשר לחוות את זה? איך אתה יכול להיות במצב שאתה מחפש ומבחינתך אתה כאילו לא עושה כלום. ואתה מחפש, לא שאתה לא עושה כלום. לזה יש תשובה. מה? לזה יש תשובה. מה התשובה? יום אחד נתת דוגמה שדמיין שיש מוטין, והפיל הזה יש לו רצון שהוא רוצה משהו. תקשיב, יש פה בעיה רצינית. אתה לא מבין את הבעיה? אני אמרתי דבר והיפוכו. אם המחשבה שלך חושבת אין הבדל, אז איך היא יכולה לחשוב יש הבדל? כדי שאתה תקום לאכול, אתה צריך לחשוב שיש הבדל בין סביר לרעב. אבל זה לא עונה לשאלה. אני כבר שמעתי את הדוגמה, אני זוכר את הדוגמה, אני נתתי אותה. תן לנו פעם אחת, ואז תשאל, לא הייתה רגע. מי איפה אתה יודע? אתה כבר אומר. הנה, אתה רואה, זה בחור חכם. מה אכפת לך? אולי פעם אחת הוא ישאל ברצינות, אולי אני אתן לו את התשובה. תקשיב. אתה בסוף, אני עם הפיל וזה כל הסיפור, אני מסביר משהו אחר. יש פה בעיה עקרונית שהמוח צריך לחשוב שתי מחשבות הפוכות בו זמנית. את
אתה מצד אחד צריך לחשוב שאין הבדל, מצד שני לחשוב שיש הבדל. באותו רגע, באותו שנייה, לא בסתם, לא אחד אחרי השני, באותו שנייה. איך עושים כזה דבר? איך אפשר? איך אפשר? זה קשור לשכל, אני חושב, לא תגיד. יפה, אם זה לא קשור, אולי נושאים את זה באותו וידאו. למרות שזה לא אותו וידאו, ידעתי. טוב, כן, זה השכל הנקנה. מה זה השכל הנקנה? שאתה תופס דבר מפוכו בבת אחת. אמרת כמה ידיעות בבת אחת. נכון, אבל כמה ידיעות סותרות. כי אם זה אותו דבר, זה לא חוכמה שתפסת בבת אחת. את ההיפוך תפסת בבת אחת. אז אתה קולט שזה קיים בגלל שיש את האפשרויות? המוח שלך פה, ואם זה לא פה זה שם, זה לא משנה איפשהו, אוקיי? אתה מצליח דבר והיפוכו באותו שנייה, לא באחד אחרי השני, באותו רגע. ואיך אתה עושה את זה? אז אני מסביר, כרגע המוח שלך מוגבל. הוא יכול לחשוב או על הדבר או על היפוכו, ברגע נתון. נכון? נכון. יפה, אני עכשיו מסביר איך אתה יכול להגיע לתפיסה שאתה לא מבדיל בין דבר להיפוכו. שבו זמנית, לא, מה שאני אומר, זה לא שאתה לא מבדיל. זאת אומרת, אתה מבדיל בין דבר להיפוכו, ואתה גם לא מבדיל בין דבר להיפוכו, ואתה לא מבדיל בין זה שאתה מבדיל לזה שאתה לא מבדיל. זה יותר מזה, אוקיי? כן. אתה גם זוכר שזה לא דבר היפוכו וזה באותו רגע. אוקיי, עכשיו. עכשיו, איך מגיעים לזה? אז אני אענה את התשובה, התשובה פשוטה. כרגע השכל של הבן אדם מוגבל. הוא יכול לחשוב או על הדבר או על היפוכו. עכשיו, מה שאני אומר, כדי להצליח לזה שהמוח שלך יצליח לחשוב על דבר מיפוכו, מבחינתך כרגע זה הפוך לאיפה שאתה נמצא. אז המוח שלך צריך להסתכל רק לשם. זאת אומרת, אם את המוח, את המחשבה, תצליח להסיט אותה פנימה, בלי טיפה אחת החוצה, אז בעצם תצליח בו זמנית לראות את הדבר מיפוחו. אבל המוח עדיין לא יכול לתפוס בו זמנית שזה יהיה שניהם. אתה לא יכול לתפוס את זה גם צ'יפס וגם... הוא יודע שזה במבה, ואתה גורם לו לחשוב שזה צ'יפס, ובשהו שלב שניהם מתלכדים ביחד. באיזה שלב? זה קורה לך לבד, זה לא... באיזה שלב? בשלב שהצלחת ל... ואם הם מתאחדים לך ביחד, עדיין לא הגענו לסוף. כי אני רוצה שאתה עדיין תבדיל ביניהם. אני רוצה שאתה תבדיל ביניהם ושהם יהיו ביחד. אוקיי, אבל יש איזשהו שלב שזה קורה. לא, אין קורה. זה לא קורה. מה זאת אומרת לא קורה? לא משנה, הוא אומר קורה, לא קורה. אתה בסוף התהליך צריך להבדיל בין יש לאין, ובו זמנית לא להבדיל בין זה שהבדלת ולא הבדלת. אוקיי, אבל תצא מדבר אחד. מה אמרת, איך לקחת את זה פנימה? אז אני מבין. אתה עדיין במסגרת השכל כל הזמן. נכון, אז כרגע אתה במסגרת השכל, אז מה עושים? בעצם השכל שלו כן מוגבל. אז אני מסביר. אתה מסביר את המחשבה לנקודה שהבינה את פצלם עכשיו פעם אחת לפה ופעם אחת לפה? משהו כזה. יפה, משהו כזה. עכשיו בוא נסביר עוד פעם. מה שצריך לעשות, בן אדם אומר, אני רוצה במבה. אוקיי? המחשבה שלו, שזה הוא חושב על אני רוצה במבה. אוקיי? עכשיו, הדרך היחידה שהמוח לא יבדיל בין אני רוצה במבה לבין אני רוצה כלום, לבין אני לא רוצה, כל הסיפורים שהוא לא יבדיל ביניהם ושהוא גם לא יבדיל בין מבדיל ללא מבדיל, זה רק מחוץ לשכל. בשכל הרגיל שלנו אי אפשר לא להבדיל, כי זה רוצה וזה לא רוצה. זה יש וזה אין. זה יש לי רצון וזה אין לי רצון. אין. ולכן, מי שרוצה לחוות את המקום שאין הבדל בין אני רוצה לאני לא רוצה, ואין הבדל בין להגיד אני רוצה לא רוצה לבין להגיד שאין הבדל, כי גם להגיד שאין הבדל זה גם הבדל. שכאילו אין, כאילו מבחינתך אמרתי רוצה לא רוצה, זה כאילו כמו אמרתי אין הבדל בין רוצה לא רוצה. אז מה שעושים, כתב הרבה מוצא אותי באמצע, ואז אני מאבד את הזיכרון, ואז אני צריך מהתחלה לחזור, ואז אני מתבלבל. הדרך זה פשוט לנסות לא להסתכל פחות על מה שיש בשכל, עד שתצליח לראות את הדברים
מנקודת מבט שבה אתה כאילו תראה שאין הבדל. עכשיו, מה זה קשור? זה קשור למה שהיא אמרה, כאילו תוריד אידיעות מעצמך. זאת אומרת, הבן אדם אומר, אני רוצה במבה. עכשיו, הוא חושב על הבמבה, הוא חושב על הרוצה, הוא חושב על האני. אבל כאילו, תנסה להסתכל לעומק, למקום שיש לפני האני רוצה במבה, לפני האני, לפני המקום שמבדיל בין מה שיש למה שאין. עכשיו, אם אתה פעם אחת מספיק, פעם אחת שאתה מסתכל החוצה, כאילו, פעם אחת, זהו, פעם אחת. חווית את זה פעם. כאילו, אם פעם אחת חווית את זה, עכשיו סיימת. זאת אומרת, למה? כי אז אין שום שאלה. כי אם אתה מצליח לתפוס את המציאות בלי שכל, אז אין שאלה. עכשיו, אני לא מדבר על מה שהרוחנים מדברים. כי מה הרוחנים מדברים? תמיד שנדבר על הרוחנים, נדבר עליך. דרך אגב, גם הוא הגיע מאיפה שאתה הגעת. מי זה הוא? הוא, אחר כך מהפסקה, אני אספר לך איפה הוא הגיע, איפה דרך אתה. אני יודע מאיפה אתה הגעת, אני מאיפה הוא הגיע מאותו מקום. עכשיו תרשי. לא משנה. נו. אתה כל הזמן חוזר על המילה, תנסו, ואם תחוו פעם אחת, ברור שאם פעם אחת אני אחווה את זה, אז אני כבר מכירה את המקום הזה, אז אני יכולה כל מיני נכון. אבל איך אני אעשה את זה? אני מבינה בדיוק מה צריך להגיע. אני אסביר לך עכשיו כמה בבוקר. שאני מסתכלת על מה שקורה או על הרצונות, על המחשבות, כמו בסרט. לא, אפילו יותר מהסרט, מחוץ. אפילו שתסתכלי כאילו מלפני הסרט. לפני. עכשיו, אני אסביר לך את כמה 8 בבוקר, נגיד. מה? תעצור. לא, נושא אחר. התכוונתי שלמדתם את אותו תיאוריות. זה מה שהתכוונתי. תקשיבי, עכשיו אני נותן לך את התשובה, אדוני המלומד, אני נותן לך את התשובה. אדוני המלומד, ישר בריכוז. שם רק עניבה. כן, עכשיו אני מסביר. בן אדם קם ב8 בבוקר. מה הוא עושה ב8 בבוקר? מתחיל לחפש איך להשיג מטרות. עכשיו, אבל הראש שלו נמצא על החיצוני של המציאות. אז אם אתה נגיד ער ביום, נגיד יש לך 24 שעות ביום, אז חצי יום, או שעה ביום, דקה ביום, הדקה הזאת תקדיש אותו, שאתה לא חושב שום דבר חיצוני, רק פנימי. זאת אומרת, אתה אומר, אני חייב להבין מאיפה בא לי הרצון. רק אתה לא אכפת לי מה אני רוצה, איך אני רוצה, למה אני רוצה, כמה, לא מעניין. מאיפה, כאילו, מה יש לפני אני רוצה? עכשיו, פשוט, להקדיש לזה זמן. במשך היום, פשוט, אתה עסוקה ביום-יום. עכשיו, רוב העיסוקים שלך זה איך אני משיגה את מה שאני רוצה. מה עם השאלה? למה אני רוצה? מי אמר שאני רוצה? זה כמעט לא מקדישים לזה זמן. נכון או לא? קמים בבוקר, מה עושים? איך אני משיגה את מה שאני רוצה? אבל כמה זמן במשך היום את מקדישה לשאלה מה אני רוצה? אני מרגישה לעצמה, למעצבן. כמה זמן? זה בדרך כלל השאלה, למה את רוצה, מה אכפת, מה מפריע לך, אז בטח משקר. זה כאילו, השלב שלי, זה הרבה יותר מתסכל. אז תשאלי את עצמך, למה אני רוצה לדעת למה אני רוצה? אבל יכול להיות שאת שואלת את השאלה, אבל את לא מקשיבה לתשובה. לא. וגם למה היא רוצה, היא רוצה לא למצוא. לא משנה, חברים, אני אומר לכם, אני רוצה את זה. תקשיבו, זה תהליך מתיש, וטוב מאוד שהוא מתיש. למה טוב מאוד שהוא מתיש? למה לא קודם? כי אז אני לא מרשתי. אני אסביר לכם. אם זה היה כל כך פשוט לדעת מה אתה רוצה, והיית כל כך נמצא במקום של אין הבדל, אז יכול להיות שאז גם היית עושה פחות דברים, כי תמיד היית בסוף. לכן, שבן אדם קשה לו לזכור מה הוא רוצה, זה טוב, כדי שימשיך לעשות. שלא יתבלבל, יגיד זה לא משנה, שתמשיך, תמשיך, תעבוד, לא משנה, שאתה אין הבדל. אני מסביר לך, אני ישבתי עם עצמי, תקשיבו, אני ישבתי עם עצמי, אמרתי, אני צריך להבין מה אני רוצה נקודה. וגם לא אכפת לי מה אני רוצה, אני רוצה להבין למה אני רוצה את זה בכלל. מי החליט לי שאני רוצה? רוצה לישון בלילה בשקט בלי רוצה. כאילו מה, אני חייב לרצות? מה אי אפשר? לא לרצות. רוצה לא לרצות. רוצה קצת לישון בלי, לא רוצה כלום, ככה, לא רוצה כלום. נכון, אבל גם זה רוצה. נכון, אמרתי, מה הלבישו עליי? תקשיב, אתה רוצה, לא יודע מה, אתה רוצה משהו.
אני לא רוצה, אני לא רוצה לרצות משהו, שחרר אותי מה רוצה. אתה תרגלת את עצמך במשך זמן. לא תרגלתי כלום. לא ששאלת, חקרת את עצמך. אז לא תרגלתי, זה ניסיתי להבין למה אני רוצה. הקדשת זמן. המון זמן. בפועל זה נקרא חקירה לצורך העניין. נכון. עצרת, פקפקת בכל דבר ודבר, ויום אחד זה קרה לך. מה קרה? פוטרח יצאת מהספן וראית את הדבר בניגודו. לא, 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 לא ראיתי את הדבר, לא ראיתי יותר שום דבר וזהו. טוב, נניח, נו, אוקיי. ברגע זה בלך, חזרת מהלא רואה כלום שום דבר, חזרת עם תובנות בו זמניות של דבר בניגודו. חזרת משם ממשהו. אוקיי. אז זה בעצם התהליך, זה מצליח. כן, אבל מה, בסדר, נכון, הנה. זה לא נשאר. ומאחר ש... מה? זה לא תגוע אצלך, זה לא נשאר. לא, חזרתי. כי הוא יודע שאתה עושה דברים ורוצה וכו'. אתה לא יכול להגיד שכל הזמן ברקע, אני כל הזמן, כל הזמן. ואין שום דבר רצונות. כל הזמן. עכשיו תקשיבי, את לא הבנת משהו. אין לי רצון. עכשיו, יש לי רצון, תקשיבי. אני מולבל, לא יודע. עכשיו תקשיבי, תקשיבי. את לא הבנת משהו מסוים. אני לא אמרתי שבסוף אתה אומר רק אין הבדל בין רוצה ללא רוצה. זה הרוחניים עושים מספיק גרוע, אוקיי? אני אמרתי משהו אחר. אני מנסה להסביר לכם, כל הרוחניים, המוארים, הברודות האלה, הם יכולים במקסימום להסביר לך, תקשיב, זה לא משנה אם יש לך או אין לך, הכל זה סרט, תסתכל מבחוץ, אתה רק צופה, שב על ההר, שב, אתה רק צופה בחיים, סיפורי לפלא ולילה. ואז מה שקורה זה כזה דבר, או שאתה לא מיישם את מה שהם אומרים, או שאם אתה מיישם את מה שהם אומרים, אז אתה לא יכול להשתתף במשחק של החיים. זאת אומרת, הרוחניים שאומרים שהם גם וגם, הם פשוט משקרים. הם גם וגם חצי יום חצי יום, לא בו זמנית שניהם. הם חצי יום מומללים מזה שהם לא משחקים במשחק, וחצי יום מומללים מזה שהם משחקים במשחק. זה הסיפור. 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 לא. מה לעשות? אני אשמח, אני אשמע עליך, אני אשמח אותי. סתם, זה גם ישמח אותי, גם לא ישמח אותי. גם לעשות לי עצור חשיבה. טוב, רגע, רגע, אני רוצה להסביר עוד פעם. כי הרוחניים, אתה תמיד אומר לו, רגע, אז אם אתה רק צופה במשחק, אז מה אתה עושה פה? ואז הם מתחילים להסתבך עם עצמם. הם להסתבך. עכשיו, אני רגע רוצה לחדד עוד פה נושא. יש הבדל בין אין שאלה? טוב, זה נסביר אחר כך. בכל מקרה, מה שאני בא להגיד זה משהו כזה, אני מדבר על מקום אחר, אני לא מדבר על המקום שבו אין הבדל, כי אם אין הבדל, למה אני מדבר בכלל? למה לדבר? אם אין הבדל, למה אתה מדבר? אז הוא אומר, לא, כן, מסבך. עכשיו, אני מדבר על משהו אחר, אני מדבר על מקום שבו שהוא הכי לא הגיוני, כי זה לא הגיוני, כאילו אין אפשרות, זה לא נתפס, זה כאילו בלתי נתפס. יש הבדל בין מדבר ללא מדבר, ואין הבדל בין להגיד יש הבדל ללהגיד אין הבדל. וזה מאוד ברור מה שאני אומר. זה מאוד לא הגיוני ואני מתכוון בדיוק לזה. זאת אומרת שאתה מבין שיש הבדל, ושבו זמנית אתה מבין שאין הבדל בין להגיד יש הבדל ללהגיד אין הבדל. זאת אומרת, אתה רואה את הנפרדות, רואה את האחדות, מבין שאין הבדל ביניהם, ובו זמנית אתה מבין שהם שניים. פעם אחת בצד של הנפרדות, פעם אחת בצד של האחדות, לא. ופעם אחת בצד של שניהם. דמיין אין סוף צורות. דמיין מהות אחת, עכשיו תדמיין שאין הבדל בין המהות לצורות. עכשיו, זה לא שיש רק מהות, זה לא שיש רק צורות, זה יש רק צורות, ובו זמנית יש רק מהות. עוד פעם, אין סוף צורות, מהות אחת, אין סוף אפשרי, כלום. אין סוף דברים אפשריים, דבר אחד מחויב שקוראים לו כלום, ואין הבדל בין שום דבר מחויב לשום דבר אפשרי. עדיין זה אפשרי וזה מחויב, אבל אין הבדל בין המחויב לאפשרי. המהות והצורה הם אחד זה נקרא. יש אין סוף צורות, יש מהות אחת, ואין הבדל בין המהות לצורה. בעצם כן יש רצון, כי אחרת לא היית עושה דברים, כי אם אתה עושה משהו, זאת אומרת שמשהו הביע את זה, ושלא יעבדו עלייך, בדיוק. אבל בו זמנית אתה בעצם מבין גם שזה לא משנה, הרצון הזה. לא רק שלא משנה הרצון, לא משנה כלום. כלום. ובו זמנית אתה גם מבין שאתה רוצה את זה ולא רוצה את זה. עכשיו, זאת השלמות המקסימלית. המציאות מושלמת בדיוק כפי מה שאמרתי. למה? כי המציאות פועלת בדיוק אותו דבר. המציאות גם השתנה, וגם בזמנית יש קונסטנט. כאילו יש את הדבר הקבוע שהוא כלום, אבל בזמנית היא משתנה.
זה בדיוק כמו להיות המציאות. זאת אומרת, לו יצויר שהיית אלוהים, זה מה שהיית חובה. זאת אומרת, אלוהים הוא גם כלום וגם משתנה. וזה בדיוק מה שאני מדבר, שאת גם. עכשיו, האם אלוהים יש רגע אחד שהוא לא כלום? לא, הוא תמיד גם כלום, הוא תמיד גם מהות. האם יש רגע אחד שהוא לא נפרדות? לא, גם תמיד נפרדות. כי הנפרדות קיימת אין סוף זמן ומקום. ובו זמנית יש גם את הכלום שמהווה את האין סוף זמן ומקום. אז מה הוא יותר? הוא יותר מהות או יותר צורות? אז אצל אלוהים עצמו אין הבדל בכלל בין המהות לצורות. זאת אומרת, זה פרספקטיבה הכי עמוקה שיש, שממנה אין יותר הלאה. עכשיו איך מגיעים אליה? אז מאחר שכרגע אתה בנפרדות, אז כדי להגיע אליה אתה פשוט צריך להגיע אליה. זאת אומרת, מה שלא היא, תשכח, לך אליה. אז השאלה היא למה אני רוצה ולא את מה אני רוצה. לא, זה לא משנה כל כך מה אתה רוצה, למה. הנושא פשוט. זאת אומרת, אני רוצה משהו, תנסה להבין מה יש שם, מה זה אני רוצה משהו. עד שאתה במו עיניך, במו עיניך תראה, אין הבדל בין אני רוצה, בין אני ללא אני, אין הבדל בין רוצה ללא רוצה, אין הבדל בין המשהו הזה לדברים אחרים, ובו זמנית אני רוצה את המשהו, ואין הבדל בין ה... אין הבדל, יש הבדל. זאת אומרת שאני רוצה מכאן, אם אני רוצה לפנות ימין או שמאל, עד שאני לא מבין למה אני רוצה לראות מכאן. כן, אבל מה שפספסת בסיפור, שזה לא רק אחרי שאתה רוצה מכאן, אתה גם לא צריך לצאת מכאן. אתה פשוט כאן? כי למה? אתה אומר, אני יוצא מכאן, אז מי החליט לך שאתה יוצא מכאן? אם כבר החלטת, שאתה לא זר. אה? כלום, כלום. אתה מחפש את המים, כלום. פסל, אתה הופך להיות אחד הפסלים שבבית? אם מבחינתך מזיזים כמו פסל, שמים בחוץ, אתה בחוץ, אתה כלום, לא. אני אבל לא אמרתי את זה. לא אמרתי את זה. אמרתי, תראה, אם הייתי מושך אותך למקום שאומר רק אין הבדל, אז אתה אומר, עד שלא הבנתי שרק אין הבדל, אני לא מתפקד. אבל התכוונת שאני אתרגל להביט לכיוון הזה למה אני רוצה. לא רק את מה אני רוצה, אלא למה אני רוצה. כן, מה זה אני רוצה? מה זה אני רוצה? לא רק מה אני רוצה. זה חלק מה מה אני רוצה, גם למה אני רוצה. כן, לא רק להסתכל, אני רוצה את הביסלי, להסתכל פנימה. כאילו, זאת אומרת, אני רוצה את הביסלי, זה כאילו אני רוצה את הביסלי. רגע, רגע, מה יש לפני אני רוצה? מה יש שם, מאחורה, מה יש שם? כאילו שכשאתה אומר, אני רוצה ביסלי, אז יהיה לך גם כלום, יש אין, אני רוצה ביסלי. כאילו יש לך את כל המהלך, לא רק אני רוצה, לא רק החוצה, גם פנימה ואתה באמצע. וזה לא מדיטציה. זה מדיטציה? עושים את זה במדיטציה? זה מדיטציה. כן, אתה מכיר מישהו שבמדיטציה הצליח לעשות את זה? כן. מי? אתה. אני, טוב, אם, בסדר. אז זה המדיטציה שלי. באמת? אוקיי, בסדר גמור. תפתח בספר למדיטציה, כל מדיטציה, נו, מה? היא פרטית, כל מדיטציה היא פרטית. אין לי מושג מה זה מדיטציה, אני לא יודע מה זה מדיטציה. תקשיב, פשוט, פה יש נפרדות, שם יש אחדות, אתה צריך באמצע לראות שאין הבדל בין הנפרדות לאחדות. אתה פה, יש ואין, אין הבדל בין יש לאין, ואין הבדל בין האין הבדל, יש הבדל. ואתה איפשהו באמצע. אוקיי, זאת המטרה. בוא נדבר רגע על התהליך. בוא נדבר שנייה על התהליך. אני חושב שהתהליך שאתה מתאר הוא מצוין, אבל באיזשהו שלב הרגש חייב להיכנס לפעולה. הוא חייב להיכנס לפעולה בהתחלה כבר. נכון. כי אם הוא לא ייכנס לפעולה, לא יכול הפיצוץ שאתה תעלה. נכון. מה? מה שאתה רוצה. תכניס את הרגש. מה זה משנה מה הוא אמר? כי אמרת שזה בגיצור. מה זה משנה? זה נכון, זה משנה. אם זה לא נכון, זה משנה. לא חיוני, לא חיוני. תתקדמי קדימה, נו. מה הוא אמר? אני חושב שאני מנסה אני רגע, חברים, אני רוצה להגיד לו דבר. כל מה שאני אומר זה בעצם דבר שכלי. למה דבר שכלי ולא רגישי? הוא אומר רגש. עכשיו נעשה הפוך. הרגש לא צריך להיכנס. אני אמר שרגש זה לא שכלי. זה נכון. אני רוצה להסביר משהו. אני טוען. כדי שתעלם כל המאחור צריך לעבוד. אתה לא צריך להיעלם. אתה צריך להיעלם במובן של אין הבדל בין להיות ולא להיות. בסדר, במובן הזה. אתה לא יכול לקחת את השתי אחוז שקוראים לו שכל ונתק אותו מ... תקשיב, אני טוען דבר פשוט. יש לבן אדם מגבלה תפיסתית, מבחינתי תפיסתית רגשית, תפיסתית שכלית. הוא לא מסוגל לתפוס שיש ואין בו זמנית. לא יכול לתפוס את זה, כאילו הוא יכול להגיד שאין הבדל, אבל אז הוא לא מבין גם את היש הבדל. אם תצליח איכשהו להבין את זה, זהו, קיבלת שכל חדש, וסך הכל אמרתי שזה לא רק הבנה באינטלקט. זה 100% הבנה בכל היבטים. בכל היבטים, המקרה הזה של הבן אדם.
אם זה 100% באינטלקט זה מספיק, יקר שיהיה 100% במשהו. 100% ייקח אחריו את הכל. מה אמרת? לא יכול להיות שזה הספר שלך, יצרת אשליה הזו שאתה במקום הזה? אני אגיד לך משהו. בואי נניח שזה אשליה של השכל. אז מה? אם השכל שלך זה המקסימום שלו, אז מבחינתך את במקסימום שלך. נניח שזה אשליה, נניח שבעולם האמיתי משהו אחר, אז מה? מבחינתך זה המאה אחוז שאת בטוחה בזה, מבחינתך זה המאה אחוז שלך. זה המקסימום שלך. יכול להיות שיש דברים נוספים, אבל מבחינתך אין מעבר לזה. זאת אומרת, יש את התפיסה שאומרת יש הבדל, יש את התפיסה שאומרת אין הבדל, ויש את התפיסה שאומרת אין הבדל בין יש הבדל לאין הבדל. ומה יש מעבר? זהו, אין מעבר לזה, זאת אומרת, מבחינתך אין מעבר לזה. עכשיו תגידי, אולי יש יקום שבו מה? שבו מבדילים, אני גם מבדילה. שבו לא מבדילים, אני גם לא מבדילה. שבו גם מבדילים וגם לא מבדילים, אני גם מבדילה וגם לא מבדילה. מה עוד יכול להיות? לא יודעת? אני גם לא יודעת. מה עוד יש? זהו, סיימנו את הסיפור. מה רצית את להגיד? מה שאלת את? אמרתי, תן דוגמה. אני אמרתי. כן. לא הבנתי את השאלה. נניח, נניח שאני מנסה להבין ש... גם אין הבדל בין אם אני אצא עכשיו בכביש ויתרס לבין אם אני אצא... את צריכה שאת הולכת בכביש להיות בשתי פרספקטיבות באותו רגע. אחד שאומר יש הבדל בין להידרס ללהיות בריא, ובו זמנית אין הבדל בין להידרס ללהיות בריא. שתי בו זמנית. כאילו עכשיו שנתת את הדוגמה של בו הזמן, שאתה שהוא יישאר בלי הפסר, נו. אז זה נורא אתגר אותי, כאילו להרגיש שאין הבדל. תנסי יום אחד להפוך להיות רהיט. את באה בבית, תגיד יש פה רהיטים, אני הופכת להיות אחד מהרהיטים. עכשיו אני בורחת לה... אבל לא אמרתי את זה דרך אגב, כי יכול להיות רהיט שזז. לא, יכול להיות גם רהיט שזז. למה רהיטים לא זזים? יש גם רהיטים שזזים? אני אומרת שיש בי כזאת נטייה חזקה ליש הבדל. אני לא נגד אש. נכון, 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 כי הקיר הוא דומם, ואת שומע, חיים ידבר וזז ומשנה. נכון. אבל אני רוצה שתמשיך להיות בן אדם ולא קיר, ושבו זמנית לא תבדיל לי בין קיר לבן אדם. זאת אומרת, את ממשיכה להגיד, אני לא קיר, אני פועלת, אבל בו זמנית אין אצלך הבדל בין פועלת לעומדת במקום. מבחינתך אני כבר מזמן פסל, אבל בו זמנית אני פועלת ואני לא פסל. אז אני מסביר לך, אז אני מסביר לך, השכל שלך, השכל שלך הוא מוגבל. ואת לא יכולה, תחליט, או שאני פסל, או שאני פועלת, שאני לא פסל. ואני אומר לך שיש משהו שהוא מחוץ לשכל, שהוא לא הגיוני, שבו את גם פועלת ואת לא פסל, ובו זמנית את גם פסל ולא פועלת, ובו זמנית אין הבדל בין פסל לפועלת. זה לא הגיוני. איך מבינים את זה? תנסי להבין מה זה פסל, שבי בבית. מה אני שונה מהקיר? נסי לחשוב, מה אני שונה מהקיר? במה? במי? באיזה... נסי לחשוב על זה, ועושה שבי קיר. אולי הוא מסתכל עליי? אולי הוא עכשיו רצה שאני אסתכל עליו, לכן הסתכלתי עליו. נסי לחשוב, נסי, עד שבסוף... אבל יש לנו דוגמה מול משהו אחד שתהליך שאתה עשית אותו? מה שאתה רוצה, אני עכשיו... אני נתתי לך דוגמה, ובדיוק בשנייה שנתתי דוגמה, אתה שואל אותי שניתן דוגמה? עכשיו נתן לך לדוגמה. אמרתי לך, שב מול הקיר. מה אני שונה מהקיר לקיר? שלום קיר. נפנף לקיר השאלה. עובדת זה 5 שנים, אז איך יכול לתת לך דוגמה? לא 5 שנים. לא משנה. 3 שנים. 3 שנים. סתם. אין הבדל בין 3 ל-5. 8. בסוף 3 שנים, אחרי שאתה תתתתת, זה פתאום קרה לו. אז מה... לא, זה לא נכון, לא נכון, לא נכון, לא נכון. זה לא פתאום קרה לו. מה, 3 שנים מול הקיר? זה קרה בדיוק לפי סיבה מסוימת. זה לא פתאום קרה לו, לא פתאום. כל ה3 שנים, איזה פועל יוצא, דחפת 3 שנים, וזה פתאום... מה אתה מסתבך? אני מסביר לך. אתה מושיט את היד לצלחת? תנסה, במקום לחשוב רק מה יש בצלחת, תנסה לחשוב מאיפה בא הרצון. זה גם מה שאמרתי, מה מסובך כל כך? אתה רוצה אני רוצה שם? למה אני רוצה שם? כמו שאתה רוצה, תבדוק למה אני רוצה. זה הכל. זה מה שמביאות לעין שכם? לא, אני גם לא אקבל... לא, רגע, חברים. אני לא אקבל תשובה. אבל אז אתה תפעל... השכל שלי לא יתפוס, הוא לא רואה את מה שהיה לפעמים. אבל לא השכל אמור לתפוס. האין שכל אמור לתפוס. יתפוס, יתפוס. תסבדי לי, אורי, הכל יתפוס. עכשיו, אני מסביר, אתה שאלתי על כל פעולה ופעולה. תשובה, לא רק כל פעולה ופעולה, כל מחשבה ומחשבה.
לא רק אני רוצה, לא רק אני רוצה ביסלי, מה יש לפני? שאתה חושב שולחן? ולא אני רואה שולחן. מה יש לפני אני רואה שולחן? אני יודע שעכשיו בחוץ לילה. מה יש לפני אני יודע שיש בחוץ לילה? כל מחשבה. ואתה חושב קיר? מה יש? הקיר זה בחוץ. מה יש לפני? מה יש לפני? אני חושב על משהו, אני לא מסוגל לתת לו תשובה. אותם עוד פעם, אני קודם כל, קודם כל תתרכז מה שאמרתי, זה לא רק אני רוצה מה יש לפני, זה כל מחשבה שעולה בך. אתה רואה דלת? מה זה דלת? דלת זה משהו שהוא חיצוני לי. אני, דלת, החוצה. מה יש לפני? אני רואה דלת. אוקיי? לא משנה מה, תתחיל, תבדוק, תחפש. אתה אומר, אתה אומר שזה משהו שהשכל לא יכול לתפוס. לא, השכל יכול לתפוס. אני גם אסביר לך מה תתפוס בסוף. בסוף אתה תתפוס אני, כאילו אתה, כשאתה תגיד דלת, אתה תתפוס את הדלת מהמקום של הנה דלת, הנה הן דלת, ובו זמנית אין הבדל בין דלת להן דלת. ככה אתה תתפוס בסוף. אני מסביר לך בדיוק מה תתפוס. זה לא יהיה אותו שכל שיש לך היום, תהיה משהו אחר. איך קראת את זה שכל שלך? אני קנה. אני קנה. ככה קראו, ככה קראו לזה בספר. תבין מה אני אומר? אתה תתפוס בשכל מאוד ברור. במקום, כאילו כל דבר הוא חיצוני לך, זאת אומרת, שולחן, זה חיצוני, זה בחוץ. מה עם מה שיש לפני? מה עם מה שיש לפני השולחן, לפני אני רואה שולחן? בסוף אתה תתפוס את זה שולחן ולא כיסא, ואין הבדל בין שולחן ללא כיסא, ואין הבדל בין יש הבדל אין הבדל. עכשיו נעשה הפסקה ו...